שלום לכולם. פרשת פנחס מעמידה אותנו מול אחד הדברים היותר קשים, קנאת השם, קנאה שמביאה למעשים חמורים. וחשוב לחדד מה המקום של הקנאה הבריאה. מצד אחד, אדם שהוא קנאי, זה הרסני, זה דורסני, זה יכול להביא לדברים נוראים. מצד שני, אם אין שום דבר בחיים שאתה מקנא לו, אז אתה אדם בלי בעירה, בלי חשק, שום דבר לא מציק לך, שום דבר לא בוער בך, ואני לא בטוח מה יותר גרוע. כדי לחדד את הנקודה, כותב במסילת ישרים על האהבה, גדר אהבת השם, ובסוף הדברים הוא כותב, יצטער אם הוא מחסר מזה משהו מצד אחרים ויקנה על זה. זאת אומרת, לקנה מתוך אהבה זו קנאות בריאה. רב חרל"פ מחדד את זה מתוך הפסוקים וכותב כך. פסוק אומר, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל בקנאו את קנאתיו בתוכם. אומר הרב חרל"פ, בקנאתו של פנחס לא היה שום עניין של פירוט, כי אם אדרבה, דווקא מתוך גודל אהבתו לישראל להשיב את החמה של הקדוש ברוך הוא מעליהם קנא את השם בתוכם, אומר הפסוק. לכן העירה בו סגולת כלל ישראל שהם ממלכת כהנים וגוי קדוש, וזכה לברית כהונת עולם לא ולזרוע אחריו. הוא יסוד מאוד מאוד חשוב. כשאדם שואל את השאלה, האם אני יכול לקנא, לעשות מעשה של בעירה, של עוצמה, שיכול להיות שגם ייראה כמשהו מאוד מאוד חזק ולפעמים פוגע, השאלה אם אתה עושה את זה מתוך כלל ישראל. אם אתה מקנא את קנאתי, אומר ריבונו של עולם, בתוכה, כשליח של עם ישראל יוצא למלחמה, למען הרע, למען מי שרוצה לפגוע בעם ישראל, זו קנאה טובה. אבל אם זה לא קנאה שמלאה באהבה, אז זו קנאה רעה. ופנחס, שכל קנאתו הייתה מתוך אהבה גדולה, זכה לברך את עם ישראל ברכת כהנים באהבה. שבת שלום.